שלום, לי קוראים ליאן, אני פתחתי ערוץ לפני כמה ימים פתחתי אותו מזמן אבל לא מעלה ויש לי 3 מנויים, אני לא מקווה שלכם, אני אחמם להתעלת. היום אני אעשה לכם עול קניות. אוקיי, דבר ראשון שקניתי סרום כזה, שמים את זה או אחרי מקלחת, חייב, לשיער, או יבש או רטוב, לא משנה, ושמים אותו אחרי מקלחת, הוא של הנזק. יש לי פה שמץ שפתיים, בוא נפתח, הנה. אני תמיד רואה את זה בטיקטוק, מי שמכיר את זה שיכתוב לי, בואו תסתכלו מה מגניב. זה גם ככה, גם ככה, גם ככה. נו. וגם כאן. איך פותחים את זה מפה? מפחד לשפוט. אתה לא משנה. אני לא יודעת פה עוד משהו דקה. בואו לחלק 2.